נחשפים לראשונה הנהלים שמאפשרים לארגונים קהילתיים, עמותות, גם אוניברסיטאות, מכללות, לרכוש דירות של הדיור הציבורי בהנחות מפליגות. רוצים דירה ב50,000 שקל? זה אפשרי. מסתבר, יש מקומות בארץ שזה אפשרי. מנגנון חישוב מאפשר לקנות דירה בסכומים ממש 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 נמוכים. ואז נשאלת השאלה, מאיפה יגיע כסף לקנות דירות חדשות לזכאי הדיור הציבורי שממתינים? נגיד שלום לשלושה עכשיו, שמנסה בעזרתם להבין את העניין הזה. שלום לחברת הכנסת אורלי לוי אבוקסיס מישראל ביתנו. בוקר טוב, קרן. שמלווה את הסיפור הזה. שלום לעורכת הדין בקי כהן קשת מרבנים למען זכויות אדם. בוקר טוב. חלק משלל פעילים בפורום הדיור הציבורי שפעלו כדי להבין כאן את, והכל בעקבות החשיפה של חיים ריבלין, כמובן בחדשות ערוץ 2, ושלום לאריק בן שמעון, עוזר שר הבינוי אורי אריאל. שלום וברכה. בוקר טוב. עורכת הדין בקי כהן קשת, נתחיל איתך. מה בעצם גיליתם? בעקבות גם הפניות של חברי הכנסת אורלי לוי אבקסיס ואילן גילון, גם פניות שלכם, החשיפה של ריבלין בערוץ 2, מה גיליתם? כשניתן לכם באופן רשמי, כן? סוף סוף הנוהל של מכירת הדירות. אנחנו גילינו בעצם שהמדינה ראתה לנכון לקחת דירות שלטענתם אין להם דיירים זכאים, הם כרגע לא משמשים את הדיור הציבורי, וחיפשו פתרון יצירתי מה לעשות עם הדירות האלה, וראו לנכון להציע אותם למכירה במחיר מאוד מאוד מופחת. לשימוש אותם גופים ציבוריים שמקבלים אותם לשימושם היום במחיר שכר דירה מאוד נמוך, יציעו להם למכור להם אותם במחיר עוד יותר נמוך. יש פה ממש שיטת חישוב שהיא די מרשימה. אתה משלם לפי מה ששילמת שכר דירה במשך 25 שנה, אבל מכיוון שזה סוחר ציבורי, מדובר בכמה מאות שקלים בחודש מלכתחילה, ואחרי זה משרד הבינוי מוריד עוד 20% מהסכום, ואם הגופים רוכשים 10 דירות ויותר, יש הנחת כמות של 10%. זאת אומרת, ממש כאילו נעשה פה מאמץ למכור בכמה שפחות. זה באמת מאוד מזעזע שבעצם אנשים קשי יום שמקבלים את הזכות לקנות את הבתים שלהם על פי חוק הדיור הציבורי, זכויות רכישה, ישלמו הרבה יותר מאשר אותם עמותות. כמה נניח, תמיד שמדברים על זכאי הדיור הציבורי, אז למישהו יש איזו תמונה בראש שמישהו מקבל דירה במתנה. זכאים בדיור הציבורי, כמה הם ישלמו בדרך כלל על דירה? זה מאוד מאוד מסובך, ואני לא יכולה לצלח תשובה מדויקת. אבל לא 50,000 שקל. לא, ממש לא. הם צפויים לשלם הרבה יותר. אם הם קונים דירה שעולה יותר מ-750,000 שקלים, בשמאות שלה, אז כל ההנחות לא מחושבות בכלל על הסכום מעבר. כל התחשיב הוא רק על חלק מהסכום, והתחשיב הוא מאוד מורכב, אבל באופן כללי מדובר על כך שיש סיכוי טוב שהם ישלמו הרבה יותר מהסכומים האלה. ובעצם אם המדינה רוצה להיות יצירתית ולמצוא פתרון לדירות האלה שחורגת מלתת אותם רק לזכאים, אז יש לנו הרבה מאוד אנשים שהמדינה הכירה בכך שהם מחוסרי דיור ולא בעלי כל יכולת לבד לשכור דירה. הם נותנים להם סיוע בשכר דירה. אפשר היה לתת לאותם אנשים לגור בדירות. אם מחפשים פתרונות יצירתיים, אפשר להרחיב את הקריטריונים במקום לצמצם אותם כל כך שהם כל הזמן מדברים כאילו יש רק 2,600 ממתינים לדירה, וכאילו שזה שהם ימצאו את ה-2,600, שזה כבר יהיה כמובן מסוין, אבל כאילו שזה נותן מענה כולל, וזה ממש לא. יש פה צורך בפתרון אמיתי, בהתייחסות רצינית לבעיה הזאת של מחוסרי דיור, כיוון שבמדינה שלנו, אפילו בתנאים המצמצמים של המדינה, יש 30,000 זכאים של משרד הקליטה מחוסרי דיור. יש עוד 140,000 אנשים, משפחות שבעצם עניות מספיק לקבל סיוע בשכר דירה. ואז המדינה בעצם צריכה לתת מענה רציני, צריכה במקום כמו שדה דוב, להגיד, אנחנו לא נאשר שום תוכנית שאין בה התחייבות לפחות 500 רגע, אוקיי, בואי, עם שדה דוב חכי, בואי ננסה להבין את הסיפור הזה. אריק בן שמעון, למה בעצם? נאמר, מכירת הדירות נעצרה, כי היועץ המשפטי לממשלה, אבל בעצם הפרטים שנחשפים כאן, זה על ידי היועץ המשפטי של משרד הבינוי בעצמו, מאשרים את כל החשיפה של חיים ריבלין, שאמרתם שהיא מתקפה פוליטית. בואי נשים דברים על דיוקם קודם כל. קודם כל, המכירה לא נעצרה להיות המשפטי לממשלה, היא נעצרה הרבה קודם עוד לפני התחקיר של חיים ריבלין, על ידי החשב הכללי לאוצר, בגלל תקופת הבחירות.
קל וחומר, אז קל וחומר, היה עוד מישהו לפניו שהחליט שזה לא לעניין. אבל החשב הכללי לאוצר הוא מלווה את זה מחודש מרץ, עוד פעם, לא נעשה פה שום מחטף, ואני רוצה להגיד כמה דברים. אם הוא עצר, אז נעשה לך, אז הוא עצר. אם תתני לי תראה את הזכות רגע להגיד פה. קודם כל, אחרי כמה שנים שלא קנו דירות בדיור הציבורי, עשרות שנים, אנחנו רוכשים דירות. אנחנו, השר אורי אריאל הוא השר היחידי שמתמודד עד היום במציאות של עמותות חילוניות ודתיות שיושבות במשך 30 שנה בנכסי המידר. לא אף שר אחר עשה את זה לפני כן, וכמובן שיש ביקורת מה עושים עם דירות שאין להן ביקוש. עכשיו, נעשתה חשיבה, סליחה, נעשתה חשיבה. אני רוצה לעצור לשנייה על הנקודה הזאת של הדירות שאין להם ביקוש, כי מנכ״ל משרד הבינוי אמר כאן ברעיון הקודם שלו אצלנו לפני שבועיים, שבכל המקומות מדובר בכ-500 דירות סך הכל, שהיו אמורות להימחר בהליך הזה, לא נמצא אף זכאי אחד. אף זכאי אחד, ביקש חיים ריבלין ממנכ״ל משרד הבינוי את רשימת הזכאים באותם ערים שבהם מכרו את הדירות, או את רשימת האין זכאים, כדי לקבל אכן הוכחה שעכשיו מדובר בקריית שמונה, ובבאר שבע, ובדימונה, ובירוחם, ובערד, ובחספין. בשום מקום מכל הערים האלה אין אפילו זכאי אחד שיכול היה לקבל דירה. אף אחד. אתה חותם על זה. ועד עכשיו לא יכולתם להעביר את הרשימה של האין זכאים. אני לא יודע מה חיים ריבלין ביקש מהמנכ״ל. חודש ימים הוא רודף אחרי המנכ״ל. אוקיי, אני לא ביקש ממני. אין אף זכאי לאותם דירות. אף זכאי. אף זכאי. בכל המקומות שבהם יש תור זכאים פעילי שממתינים לדירות, אנחנו מחזירים דירות לדיור הציבורי. החזרנו עד עכשיו 230 דירות, ואנחנו מקיים הליכים מול עיריית נס ציונה ובית שמש. עכשיו, עם כל הכבוד, ואני מאוד מכבד את חברת הכנסת אורלי לוי ואת החבר'ה של הפורום הדיור הציבורי, מי שלא זכאי לא יכול לקבל דירה, ואני והשר אורי אריאל וגם משרד הבינוי הם לא אנשים שמפירים חוק. יש קריטריונים, ואנחנו לא יכולים לחלק דירות למי שלא זכאי. עכשיו, יש לנו... חבר'ה, אני... קרן, את שומרת חוק? קרן, את שומרת חוק? הנקודה היא, ואתה יודע את זה טוב ממני, האם אתם מעוניינים לסייע לאנשים שנמצאים במצוקה, ולכן למשל להגמיש קריטריונים על ידי שינוי חוק, שזה גם אופציה, או שאתה אומר, לא, זה לא מעניין אותי, אני יש לי חוק יבש. רגע, אין בעיה, אני אתחיל להגמשת קריטריונים. קודם כל, השר אורי אריאל לא יכול להגמיש קריטריונים. רוצה להגמיש קריטריונים? היה רוצה? הוא היה רוצה והוא פנה, ותשאלו את יאיר לפיד למה הוא כשר אוצר גיבה את פקידי האוצר שסרבו לבקשות של אורי אריאל להגמיש קריטריונים. השר אורי אריאל הוא השר היחידי, ועל זה צריכים לברך אותו, שעושה למען הדיור הציבורי. למרות שזה קשה וכואב לחברת הכנסת אורלי לוי לשמוע את זה, וגם לגברת בקי כהן. אם הוא עושה, מדוע נמכרו הדירות במחירי רצפה? אף אחד, אני אתייחס לזה, אף אחד לפניו לא אפשיר את החוק של רן כהן ומאפשר לאנשים לקנות דירות. לא, אבל זה נעשה מכיוון שבגץ התערב. רגע, 80, אף אחד לפניו לא עשה את זה. בוא נדייק, הייתה התערבות של בגץ, אריק, הייתה התערבות של בגץ ולא הייתה לכם ברירה. זה לא שעשיתם את זה מרצונכם. הייתה ברירה, ופקידי האוצר רצו להגיב לבגץ נגד המשך הפעלת החוק, והשר אריאל פעל על מנת שהחוק הזה יופשר. והכסף חוזר לקרן יהודית, לא הולך לפקידי האוצר עוד פעם כמו פעם, לקרן יהודית. השר אריאל, ופה יש לי גם איזה קצת בשורה, גם על בגלל מה שעסקת בו בחודש האחרון. אז רגע, חצי דקה עם הבשורה, כי יש לי רגע, יש לי עדכון חצי, אתה תאמר את הבשורה אחרי החצי בנחת, אוקיי? רק של... נלך לעדכון החצי, מיד נחזור אליך ולשתי המשתתפות הנוספות בדיון. 8:30 כאן בסדר יום, אנחנו בשיחה עם אריק בן שמעון, יוצא של שר הבינוי אורי אריאל, עם חברת הכנסת אורלי לוי אבוקסיס ועם עורכת הדין בקי כהן קשת. התחלת לומר שיש לך בשורה? כן, אני רוצה להגיד דבר כזה. השר אורי אריאל התחיל לרכוש דירות בדיור הציבורי בהוראתו, עד הסוף 2015 ירכשו 1,000 דירות. כמה נרכשו עד עכשיו? בואו אני אגיד, מתוכם עד עכשיו עברנו מתוך מיליארד שקל. לא, בואו אני אתן לכם את הנתונים. מתוך ה-1,000 דירות עברנו 400 מיליון שקל על מנת כבר לרכוש דירות. 30 דירות נרכשו עד כה, ועוד 191 דירות נמצאות בהליך של חתימת חוזים. האתר של המידר מפוצץ בפניות, וכל יום נכנסות עוד דירות להליך רכישה.
ובבשורה שלי, מבחינתי, את עסקת עם הסיפור של מאיה שם טוב. אחת, שתי דירות מתוך ה-191 דירות האלה, שכרגע נמצאות בהליך רכישה, חתימת חוזה שאמור לסגר בשבוע, שבועיים הקרובים, הם ברמת גן, אחת מהם אמורה להגיע אליה. מאיה שם טוב אמורה לקבל דירה? זה באמת בשורה. סיפור שאומנם, אתה יודע, זה לא פותר את הבעיה של כולם, וזה בעיה ספציפית אחת נקודתית שאנחנו טיפלנו בה, אבל אנחנו בטוחים שמאיה שם טוב מאוד תשמח לשמוע את זה, נכון. אז אני מעדכן אתכם כבר עכשיו בשידור. משפחת שם טוב יודעת מזה? כבר שמעה מזה? הם מספר 2 בתור ברמת גן, ואנחנו אמרנו כל הזמן שאנחנו רוכשים דירות, ואנחנו נמשיך ונרכוש דירות לזכאים, וכרגע יש שתי דירות ברמת גן שבהליך רכישה, ואחת מהן מיועדת למאיה שם טוב, והן נמצאות בהליך רכישה. אנחנו מאמינים שתוך כשבוע חתימות החוזה יירכש. מדובר על כמה חודשים ספורים עד שמפנים את הדירה ועד שהיא משופצת והיא תיכנס לביתה. אוקיי, זה אחד. ברשותך אריק, חברת הכנסת אורלי לוי אבקסיס ממתינה בסבלנות, שומעת את הדברים, היא עוקבת אחרי הסיפור הזה כבר למעלה משנתיים, כולל הפנייה למבקר המדינה. חברת הכנסת לוי אבקסיס, האם הדברים אכן משתפרים כפי שמתאר כאן יועץ השר? לא, אני באמת רוצה לשים דברים על דיוקם, ויש פה באמת עטייה מכוונת. בואי נבין מה קורה כאשר זכאי של דיור ציבורי רוצה לקנות דירה. שולחים לו שני שמאים מתוך כוונה שלא יהיו קומבינות, וחלילה וחס לא ימכרו לו דירה במחיר מופחת. לא נותנים לו את ההנחות שנותנים לאותם עמותות. כאשר רוצים לחשב לעמותות... אורי, אריק, אני לא הפרעתי לך. אני אשמח מאוד אם תכבד אותי ותיתן לי את הזמן תגובה. כאשר מדובר על אותן עמותות שהשר חפץ ביתקרן, איך אנחנו קובעים את ערך הדירה? פה יש משהו נורא מעניין, כי אף אחד לא מפחד מקומבינות. אז לא שולחים אפילו לא שמאי אחד. קובעים להם, בניגוד לעמדתו של מבקר המדינה, קובעים להם כאילו היו סוחרים זכאים ומחשבים להם את השכר דירה החודשי המאוד מאוד מופחת, אפילו מופחת יותר מאשר אם היית חד הורית עם שלושה ילדים. ואז עושים להם היוון על 25 שנה ונותנים להם עוד 30% הנחה, ובשורה התחתונה אנחנו מוצאים בסוף שדירות נמכרות ב-51,000 שקל בקריית שמונה. בבאר שבע יש רשימת ממתינים, 70 משפחות ממתינות, חלקם זכאיות לסיוע וסבסוד שכר דירה, ומה שמסתבר הוא, תביני טוב, שמוכרים שם 53 דירות במחיר מופחת של 61,000 שקל באותו חישוב. עכשיו, הם לא מציעים את זה לקהל הרגיל, הם לא מציעים את זה לזכאים. הם גם אומרים, הזכאים לא יכולים לקנות את הדירה הזו כי הם לא גרים בה. עכשיו, יש תרגיל נורא מעניין של משרד השיכון. הם לא מאכלסים דירות מסוימות, ואז אחרי שנה שהדירה לא מאוכלסת, הם יכולים לשים אותה כמועמדת למחירה. זו במטרה. עכשיו, כשאנחנו חושבים על אותה משפחות שזכאיות לשכר דירה או לסיוע בשכר דירה, למדינה עולה יותר כסף, כי אז מוצאים יותר כסף מאשר הסכום שהם מחשבים לצורך מחירת הדירה במחיר מתנה לעמותות הללו. וזה לא מסתכם רק בכך. אמר לך עוזר השר שהקריטריונים לא תלויים במשרד השיכון, זו עטייה, בוודאי. ששר השיכון יכול לשנות את הקריטריונים, זה בידיו, הוא צריך למצוא את המקורות, הוא צריך לראות איך עושים את זה. אבל תוך כדי שאנחנו רגע, מדברים, אני רוצה, חברת הכנסת לוי, אני רוצה... אני לא סיימתי. כן, עוד משפט אחד, ואני רוצה תשובה באמת לשאלה הכי בסיסית, למה המחירים כאלה נמוכים? כן, חברת הכנסת לוי אבקסיס. יותר מכך, לגבי הנושא של אפשרת החוק, את צודקת, הרי בכל שנה היו מכניסים אותו לחוק ההסדרים, ואז דוחים את היישום שלו. קרה שאנחנו היינו בפגרה, והחוק נכנס אוטומטית לתוקף, ועדיין ניסו למנוע את המחירות. אני זוכרת שיתוף פעולה מאוד מאוד הדוק בין שר האוצר לשר השיכון, כדי לשנות את הסעיף השני בחוק, שאני וחברי כנסת, גם מהשמאל, מנענו את זה, וישראל ביתנו נעמדה לרגליים האחוריות. רצו לשנות את הסעיף השני שאומר שכל הכספים יהיו בעצם צבועים רק למלאי נוסף לדיור הציבורי. אנחנו הצלחנו למנוע את זה על ידי כך שהעברנו את זה לוועדת הכנסת ותקענו שם את החוק. לכן החוק הוא כלשונו, כמתכונתו המקורית, כן.
נשאר כולל הסעיף השני, בניגוד לעמדתו של שר השיכון ובניגוד לעמדתו של שר האוצר. בואי נעצור לרגע. רגע, גם הדוברת של חבר הכנסת אילן גילון מבקשת לומר שאתה פשוט לא דובר אמת. אורי אריאל לא הכשיר את חוק הדיור הציבורי. אילן גילון, יחד עם רן כהן, מחוקק חוק הדיור הציבורי, עתרו לבגץ בינואר 2013 כדי שהמדינה תיישם, ובאוגוסט 2013 נאלצתם לעשות את זה. אבל אני רוצה תשובה לדבר הכי בסיסי. למה מחירי הרצפה האלה? למה כל כך נמוך? נניח שאני מקבלת את כל מה שאתה אומר. למה הם שמאים שבודקים את ערך הדירה? למה המחיר כל כך נמוך? רגע, שנייה, חברת הכנסת לוי אבקסיס. כן, אריק. אני אגיד, קודם כל, חבר'ה, קודם, אם אורי לוי תמשיך לחזור על השקר כמה פעמים, על זה שאורי אריאל מוכר דירות למקורבים, זה לא יהפוך לאמת, אוקיי? אז בואי תניחי את הדברים האלה בצד. אורי אריאל לא מוכר למקורבים, אורי אריאל לא מוכר למקורבים, ואין לו... בוא נניח ברשותכם את עניין ההטייה הפוליטית בצד. רגע, שנייה, אריק, ברשותך, בוא נניח את זה בצד. פוליסטי וזול. אריק, העניין של ההטייה הפוליטית ברגע זה לא מעניין אותי, אני מנסה להבין, לא משנה, לא מפריע לי אם זה... אריק, למה מוכרים דירה במחיר כל כך נמוך? המחירים האלה, אתם נתפסים קודם כל למקרה קיצון, של דירות ב-60 אלף שקל. אז יש ב-160 וב-180 וב-250 אלף, תראה לי איפה יש דירה ב-250 אלף שקל בארץ. קודם כל, הזכאים עצמם מקבלים, הזכאים שקונים את הדירות עצמם, גם כן מקבלים את המחירים. אבל אלה לא זכאים. לא נכון, דבר שני. אבל אלה לא זכאים, אריק. אוקיי, השמאי הממשלתי העריך באותם אזורים, אוקיי, שבהם מכרנו גם כן דירות ריקות, אוקיי, והוא העריך את הדירות הריקות באותם מחירים. זה מה שהעריך אותם השמיים. מה זאת אומרת, השמיים... סליחה, אריק, אתם פרסמתם אתמול נוסחה של הנחה, שנותנת 20% הנחה על בסיס שכר דירה שמראש היה כמה מאות שקלים בכל חודש, ועל זה 10% הנחה. למה? למה הנוסחה הזאת? דרך אגב, בקריית שמונה... רגע, שנייה. אורלי, אני רוצה תשובה. אורלי, אני... הנוסחה הזאת נקבעה על ידי החשב הכללי לאוצר. יש לנו את האפשרות. ששותף לרצון שלכם לחסל את הדיור הציבורי. ממש לא. השר אורי אריאל לא... משרד האוצר היה זה שעצר... השר אורי אריאל לא רק שהוא לא רוצה לחסל את הדיור הציבורי, הוא רוצה להגדיל את הדיור הציבורי. עכשיו, השר... אז למה לקבל כל כך מעט כסף? חבר'ה, הכסף הזה, בסופו של דבר, יש את האפשרות, אוקיי, לקחת עכשיו את העמותות האלה לבתי משפט, במשך 4-5 שנים, ולהוציא הרבה כסף על מנת להחזיר את הדירות האלה למדינה. אז מה, זה בגלל שהם חזקים הבריונות שלהם כנצח? לא, יש לי את האפשרות, אבל אני מעדיף... כי כשיש סוחר זכאי, אז מיד מוצאים לו הוצאה לפועל, ומיד מפנים אותו בכוח עם צוות המשטרה. אנחנו מעדיפים להכניס 80 מיליון שקל לקופת המדינה. פה הגמישות הזו היא רק לאותן עמותות, זה פשוט הזוי. 80 מיליון שקל לקופת קרן הדיור הציבורי. זאת אומרת שבמחירים האלו תיפטר מאלפי דירות. במחיר של 50 אלף שקל כדי להכניס מאות מיליוני שקלים תיפטר כמעט מכל מלאי הדיור הציבורי. הכסף שצפוי להיכנס מהמחירה הזאת... מבקר המדינה אמר מיד לפנות את אותן דירות. לא רק שהשר לא עשה זאת, הוא גם נתן אותן במתנה כדי לעקוף... רגע, שנייה, חברת הכנסת לוי אבקסיס, לא ביחד. לא, זה גם לא אפקטיבי, כי אנחנו לא שומעים את שניכם. אנחנו 80 מיליון שקל אמורים להיכנס ממחירת הדירות האלה, והכסף הזה ישמש לרכישת עוד 80-90 דירות חדשות. אוקיי, תשמע, אני רוצה רגע להתחיל. אנחנו מעדיפים לקנות דירות חדשות, ולא להיגרר כרגע לבתי משפט על מנת עד שעוד 4-5 שנים הדירות האלה יחזרו. עכשיו, סליחה, אני לא מצליחה להבין, אני עדיין לא מצליחה להבין. לא קיבלתי תשובה לשאלה למה המחיר כל כך נמוך. המחיר הוא מחיר כפי שנקבע על ידי החשב הכללי לאוצר. אז למה לא באתם לחשב הכללי ואמרתם לו זה מחיר נמוך מדי? סליחה, אני לא מצליחה להבין. אתם משרד הבינוי, אתם אמורים להבין בנדלן, אתם אמורים להבין שאין דבר כזה במדינת ישראל דירה ב-250 אלף שקל, בשום מקום. המחירים האלה, עוד פעם אני חוזר, מדובר על מחירים של בין 150 ל-200 אלף שקל. אוקיי. עלות של דירה. המחירים האלה כוללים גם את השימוש של הדירות שהעמותות היו שם, הם שיפצו את הדירות, אני לא נכנס כרגע לצורת חישוב הזאת. בירוחם משרד הבינוי שיפץ את הדירות לפני מחירה במחיר מתנה. אם אנחנו נלך איתם לבתי משפט, ואם אנחנו ניקח שמאי, אלה המחירים שיצאו בכל מקרה. אז למה אתם לא לוקחים שמאי? למה אתם לא לוקחים שני שמאים כמו לזכאים
הממשלתי, אני רוצה לומר משהו. זה להוסיף חטא על פשע. לא רק שאתה לא נותן לזכאים את האופציה לקנות, אתה גם נותן במחיר מתנה למי שאתם רוצים. בירוחם הם הגדילו את האבסורד והם גיבשו את הדירות לפני שמכרו אותם לעמותות. זה פשוט הזוי. רגע, שנייה, אני מבקשת רגע ברשותכם, חברים יקרים. אריק, אני מבקשת שתעצרו לרגע את העניין, ואני רוצה להשמיע לכם קול של זכאית בדיור הציבורי, אישה בשם מזל הרמי, שאנחנו עוקבים אחרי הסיפור שלה כאן במשך מספר חודשים, והיא מתגוררת בקריית אונו, אימא עובדת, 6 ילדים, מקבלת סיוע בשכר דירה, אגב, נפלטה, כן, ממאגר הזכאות, כי הכרחתם אותה לחתום על התוכנית של הסיוע. בזמנו זה לא אתם, זה משרד השיכון והבינוי לדורותיו. רק מלמד על היחס לזכאים כדי לייאש אותם. והנה מה שהיא מספרת היום. אני זכאית לדירה בדיור הציבורי כבר 8 שנים. אנחנו נכנסים כבר לשנה התשיעית. יש דירות סגורות בקריית אונו. אני ספרתי לא פחות מ5 דירות שחזרו מפינוי בינוי. הדירות סגורות, נעולות. אני ב-14 לשני, תחליק, גמר לי החוזה של הדירה, בעל הדירה רוצה להכניס את הבת שלו עם 2 הבנות שלה, ואין לי לאן ללכת. ממש על יד הבית שלי יש דירה סגורה כבר 4 חודשים, היא נעולה. אני פניתי למשרד השיכון, והם פשוט זורקו אותי משם. היא פשוט קמה, היא אמרה לי, אין לי דירות כרגע, אין לי מה להציע לך, היא קמה והלכה. פעם אחת אני הייתי במשרד השיכון, אמרתי לה על הדירה הזאת, אז היא חזרה ואמרה לי, אני מאוד מצערת, דיברתי עם המנהלת שלי והדירה הזאת מיועדת למחירה בשוק החופשי. אמרתי לה, סליחה, מה זאת אומרת? אני אמורה להיזרק לרחוב עם 6 ילדים. אמרה לי, תפני לפניות הציבור, אני יכולה לתת לך כתובות, תבואי ותראי, דירות שהן סגורות, נעולות, לא רוצים לתת אותן, לא רוצים. האם אתם מחזיקים דירות? אחרי פינוי בינוי של הדיור הציבורי, נעולות סגורות, כדי שאחרי שנה תוכלו למכור אותם בשוק החופשי ולא לתת אותם לזכאים. זה לא פעם ראשונה שאנחנו שומעים את הדברים האלה. קודם כל, בקריית אונו, לפי מה שאני מקבל עכשיו, התפנתה דירה והופלסה לנכה. אין לנו שום דירה של פינוי בינוי בקריית אונו. ואני כרגע מקבל את זה מגורם מקצועי שנמצא לידי. אז ככה ש... כי המנכ״ל אסור לו לעלות לשידור ואחרי מה שהיה בפעם הקודמת. תגיד שהיועץ המשפטי פשוט אסר עליו לעשות פוליטיקה. אה, לא, אני פשוט... אז הוא יושב לידך ואומר לך מה נוכל. לא, דווקא המנכ״ל לא לידי, אבל אני שמעתי שנותנים ביקורת לחברת הכנסת אורלי לוי, אז מקבלים תלונה נציבות המדינה. לא, אתם לא יכולים לקרוא שקרנית כאשר אני מגובה בנתונים, כאשר אותם מסמכים חתומים על ידו. כאשר אתם קבעתם את המחירים ולא משרד האוצר, אתם בניתם את התחשיב. טוב, תשמעו. אסור לקרוא לך שקרנית, אבל לקרוא לשר הוא יחד, זה מותר לך. חברים יקרים, חברים יקרים, אני עוצרת ברגע זה את הדיון לצערי. אריק בן שמעון, אנחנו צריכים לסיים. אני יכולה להבטיח לכם שאנחנו נמשיך בשבוע הבא. כן, אני רוצה, משפט אחרון. כן, תגידי. אני מקווה שאני אוכל לדבר. אתה תוכל לדבר כמה שתרצה, כי אנחנו רוצות לשמוע. זה העניין, אנחנו רוצות לשמוע ולהבין, ובעיקר כי יש לנו כל כך הרבה סיפורים של אנשים מהדיור הציבורי, כן, שעומדים לפני סילוק מביתם וללא קורת גג, וברור לנו שהעניין הזה בוער. רגע, שנייה. עורכת הדין בקי כהן קשת, כן, ממש בקצרה. אני רוצה לומר שני דברים מאוד בקצרה. האחד הוא לגבי פינוי-בינוי, שהמדינה צריכה לקחת אחריות ולדרוש שיקבלו דירות קטנות, במקום לקבל 2 דירות גדולות, אם הם נתנו 2 דירות, לקבל 3 יותר קטנות, ולא לבוא אחר כך לומר, הן גדולות מדי כדי לתת לדיירים. זה דבר ראשון לגבי פינוי-בינוי. זה חייב לשרת גם את אנשי הדיור הציבורי ואת התושבים של הדיור הציבורי. שזה דבר ראשון. דבר שני, אני רוצה לציין לגבי הפנייה שלה, למשרד השיכון שהפנינו, אנחנו ביקשנו לקבל התייחסות לכלל הכספים שנכנסים ממחירת דירות, ואני רוצה לומר שקיבלנו תשובה שכל הכספים שיכנסו, על פי רוח החוק, ככה הם אמרו, על אף שהם לא בטוחים שחל החוק לגופו, אבל אומרים, בסופו של דבר, רוח החוק, לשמחתנו, גם הם מבינים שרוח החוק אומר שכלל הכספים צריכים ללכת אך ורק לדיור ציבורי, ואנחנו מקווים שאנחנו, סליחה, רק לגמור את המשפט, כן, בהחלט. אנחנו במפורש ציינו שאנחנו מקווים שהם מבינים שגם הכספים של פרזות וחלמי, שכל הכספים שנכנסו ממחירות הדירות, שכולם ייכנסו אכן לקרן אך ורק לטובת רכישת דירות נוספות. אוקיי, אריק, משפט אחרון שלך בקצרה, כי הפרסומת דופקת בדלתנו. קודם כל, כל הכספים הולכים לקרן הדיור הציבורי לטובת
רכישת דירות לזכאים. דבר שני, לשאלתך, האם אנחנו רוצים לחסל את הדיור הציבורי? לא. להפך, אנחנו רוצים להגדיל אותו. השר אורי אריאל החליט... לא, עוד פעם נחזור על הדברים האלה. לא, את כל הפרויקטים של פינוי-בינוי בדיור הציבורי, הוא הפך את חברת עמידר עכשיו לחברה יזמית, חברים יקרים, אנחנו לא פותחים דיון על עמידר. אריק וחברת הכנסת לוי אבקסיס, אני מבקשת שתעצרו שניכם. אנחנו נקיים דיון נפרד על עמידר ועל קמפיין הפרסום היקר שלהם בשבוע הבא, ואז ננסה באמת להבין מה קורה. אני מודה מאוד לשניכם, נגמר הזמן חברים, נגמר הזמן חברים יקרים, אנחנו נחזור לזה בשבוע הבא, אני יכולה כבר להבטיח לכם. חברת הכנסת אורלי לוי אבקסיס, בקי כהן קשת, עורכת הדין מרבנים למען זכויות אדם, ואריק בן שמעון, עוזר שר הבינוי של אורי אריאל, תודה רבה לשלושתכם.